ריקוד הבא, שייכני, אשור, ריקוד מלחמה במקורו, אחיזה במרפקים כפופים, כאילו שאנחנו מחזים, אוחזים חניתות. אנחנו מתחילים ברגל שמאל פנימה, לאט, מהר מהר ימין ושתי בעיטות בשמאל. הפניית עקבים, ימין אל שמאל, שמאל אל ימין, נפילה על שמאל הרמת עקב ימין באוויר, שני צעדים על קו המעגל, פול, כששוב אנחנו מרימים את עקב ימין, שלושה צעדים על קו המעגל, סגירה בימין תוך רטט, וכל הריקוד בשמאל מחדש, ננסה את זה, בשמאל ו. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שתי בעיטות, עקב, עקב, פול, שני צעדים, פול, שלושה צעדים, וסגור, ושמאל, אחת, שתיים, שלוש, תוך רטט בכל הגוף, כן? כמו לוחמים, ואחת, שתיים, שלוש, וסגור, ושמאל. עם המוזיקה, בבקשה, שיחנים.